כמה יש פה, מיקה? כן, אמנה, מה אמנה? תספרי, כמה יש? שבע. יש פה שבע? השנה היא 2012. מיקה שרון יושבת ומציירת ציורים. אותה מצלמת אמא היקרה. מיקה, האם תוכלי לספר לקהל שבאולפן מה את מציירת? אני מציירת ציורים של אמא שלי. שנייה אחת, קוראים לי לעמדת הבמאי. מיקה, האם תוכלי לספור? אחת. אחת. מיקה, את יכולה לספור? אחת. לא. אני רוצה להגיד שאני מאוד אוהבת לצייר. כמו שהייתי ילדה קטנה, אני יודעת לצייר, אני אוהבת לצייר, ואני מאוד מוכשרת. אמרי לי, מיקה, מה בדיוק את מנסה לבטא ביצירותייך? כרגע אני מנסה להראות את המאבק הפלסטיני. אני מזדהה איתו, כמובן, סבלו של האדם הפשוט. פשוט קראתי לא מזמן את ספרו של גטו. וזהו. מיקה, בואי נעשה לי אמא ככה. אקנום. מיקה, בואי נעשה לי אמא ככה. אקנום. זה כלום? אין כלום. אין כלום. תעשי לי אמא ככה. שים משהו. לשים את הלשון פה? לא, שים לה עוד חותמות. יש עוד? יש. לא, אין. לא, אין, אמא. אני אראה לך.